אז אני נבוא כיתה י' מגמת מנהיגות יזמות. אני ליאור, כיתה י' מגמת מנהיגות ויזמות. למה בחרתי במגמה? אז בחרתי במגמה כי זה נושא שמאוד מעניין אותי, כל היזמות, כל העסקים, כל הנושא של תורת הארגון, איך אנחנו בעצם מנתחים ארגונים, לומדים מהם כדי להפיק את זה ולפתוח עסק משלנו. אז זה נושא שמאוד מעניין אותי. מאוד מעניין אותי לקחת את עצמי לקצה ולהיות הכי טוב במה שאני רוצה לעשות, ולכן אני הלכתי למגמת מנהיגות ויזמות כדי להוציא ממני את הטוב ביותר. מה עושים נשים במגמה? לומדים בעיקר על תורת ארגון, על איך מנתחים רעיון, איך מוצאים רעיון, איך מביאים את הרעיון הזה לידי ביטוי ואיך פותחים עסק ככה שנעשה את הטעויות ביותר ועם סביבה מקדמת. מה מיוחד במגמה שאין במקומות אחרות? אז קודם כל, יש לנו רק מבחן אחד, שזה משהו חשוב. רוב העבודה שלנו היא מבוססת על ניסיון וטעייה, ואז בעצם אנחנו לומדים מהטעויות שלנו ואנחנו יודעים איך לשפר את עצמנו, אנחנו לומדים את הטעויות שלנו ואיך לשפר אותן, עושים עבודה בקבוצות, שזה מאוד מחזק אותנו, וזה מאוד חשוב לדעתי. כמה יחידות לבגרות יש במגמה? יש 15 יחידות סך הכל, 5 יחידות בגרותיות, 5 מגמה ו5 מקצוע מדעי. אם הייתם צריכים להגדיר את המגמה במילה, יזמות. הצלחה. ובמשפט? להוציא את הטוב ביותר. לשפר את עצמך עד קצה גבול היכולת. לאילו תלמידים אתם ממליצים להצטרף למגמה? לתלמיד שרואה בעיה ורוצה לפתור אותה ומוכן ללכת את כל הדרך כדי לעשות את זה ולא מתפשר. לאנשים שלא מוותרים לעצמם, שמוכנים לקחת בעיה כמו שלי אמר, למצוא לה פתרון, לחשוב מחוץ לקופסה ולהעיף את הקופסה הצידה. אילו בגרויות מיוחדות יש לכם? אז יש לנו 2 בגרויות מיוחדות, בגרות תנ"ך שזה בראשית, שזה בגרות שכולה דיגיטלית, שכולה במחשב, גם המבחנים וגם העבודות. ולשם? שגם בה כל העבודות שלנו הן בעצם, זה 100% עבודות וכולם נמצאים. טוב, אז תבואו, אם אתם עם ראש עסקי, אם אתם רוצים לפתוח עסקים, אם אתם רוצים כסף, תבואו, אנחנו ניתן לכם הרבה ידע, ואני מבטיח לכם שיהיה כיף בטירוף. יאללה, מחכים.